אופה, עולה ארצ'י. אתה יודע שהביטוח שלך נגמר בדיוק בעוד 3 דקות? רק לכתוב את השם שלו זה 3 דקות. תודה רון, תעשה ביטוח באינטרנט. אינטרנט? אני בחור אנלוגי בעולם דיגיטלי, עושה צעדים לאחור. גדול, יש 20% הנחה. אני בחור פרימיטיבי בעולם אינטנסיבי, עולם שכולו חשמל. כבד. אנלוגי, כן, כן. בדיגיטלי, כן. היום קל לעשות ביטוח באינטרנט. הצטרפו לביטוח ישיר ותיהנו מלפחות 20% הנחה בביטוח המקיף לרכב. הקשר לחמש, ביטוח ישיר. תגיד, איפה יצאת פה הקבלה בדבר הזה?